שעון קפה. בוקר טוב לכולם, תודה שהזמנתם אותי. ואני דווקא רציתי להראות רישומים כמעט, נראה לי רובם לא אדריכליים, אלא יותר כאלה דברים שעושים עם כוס אספרסו קטנה, בבית קפה קטן, באיזו עיר קטנה בצרפת או באיטליה, וכמעט לא בארץ, לא יודע למה. אגב, בעיניי, הדבר הכי חשוב ברישום, חוץ מהאספרסו הזה, זה נייר טוב, נורא חשוב. החומריות, נייר לטעמי כזה שסופג את הדיו, שאם מחזיקים את העט יותר מדי, נהיה כתם, כמו פה. הכתמים האלה נורא יפים, ועט נובע, או ציפורן. כמו פעם, ממש כמו לפני 100 שנה, ציפורן עם דיו כזה של פליקן, שמטפטף לפעמים. כמעט לא צריך יותר מזה. אז באיטליה, איך אפשר לא להתפעל מהברושים האלה והבניינים האלה, שאגב, באמת המקרנה חזקה מדי, חבל, מוריד את הרזולוציה בטירוף. בעיניי רישום זה בעצם פעולה של התבוננות. כבר מגיל צעיר מאוד קלטתי את עבודת הרישום פשוט כפעולה של התבוננות. כלומר, יושבים 10 דקות, רבע שעה, זה מה שזה לוקח, חצי שעה, ומסתכלים, וכשרושמים אז גם מסתכלים, אז גם רואים דברים. פתאום רואים את היחס בין הגוש הזה והגוש הזה והפרופורציות של החלונות. מה שדרך אגב לא הולך לי בכלל בצילום. אני נגיד, מצלם את זה, בסדר. מצלם ואשכח. אבל ברישום זה בעצם פשוט השלמה להתבוננות. ולכן בעיניי זה הערך העצום שלו. סן ג'ימיניאנו, המגדלים, הפרופורציות שלהם, סיינה, כמובן, הכיכר הידועה. פתאום אתה קולט את הגובה העצום. אתם יודעים, זה המגדל הגבוה באיטליה, נדמה לי 125 מטר גבוה. פירנצה, אם אינני טועה. הנה, פשוט זום כדי להראות לכם עוד פעם את החומריות, את ההתפשטות של הדיו בנייר. לא רואים פה את הטקסטורה של הנייר שהיה מחוספס, נייר הודי. עכשיו, נורא חשוב דווקא החומרים האלה, נורא חשוב. אגב, זה אני בפעולה בגיל 5. זה. לא, באמת אני מצייר מאז שאני זוכר את עצמי. נחמד, לא? בגן מרים. יש לי סדרה של מקומות בתל אביב, שגם אחר כך הולידו אצלי ציורים באקריליק. אז רחוב בורוכוב שבו אני גר, אגב, זה קטע מלפני תקופת גדס, ובכל זאת זה קטע טוב. של הבתים האלה שהיום כבר צמחו כולם ל6-7 קומות, צפופים, אבל עדיין נרקם יוצא מן הכלל, אז כל מיני ביטויים שעשיתי לו. נדמה לי שרנדי, המנוף הזה זה הבניין שלכם, שאחר ברקע. וזה בית באוהז קטן שממש מול הבית שלנו, ותראו כמה שסביבו כבר צמחו פי 2, אבל עדיין המרקם הזה נהדר, וככה זה גם התבטא באחד הציורים שלי, והנה קטע יותר מקרוב. אתם רואים שרואים את הקטע הזה בהגדלה, שהוא כמעט מופשט, ונותן את הקוביזם הזה שקיים אפילו בתל אביב. רישום אחר, נורא שרוף, אבל התערובת הזאת של הבניינים וקצת ברוש פה ושם וכך הלאה, אגב זה מצויר באמת מקומה גבוהה יחסית, קומה 5, שאז רואים אחרת מאשר מהרחוב עצמו. עוד מבט. הנה שוב סקיצה שהולידה אחר כך את הציור הזה, שהיה כאן בתערוכה בזמנו לפני חצי שנה, העיר הלבנה, שרון, העיר הלבנה השחורה, לפעמים האפורה, עם הקומפוזיציות שלה, עם פה איזה דקל ושם איזה ברוש וכך הלאה, שבעיניי יפהפייה.
צבעי מים אני גם מנסה לפעמים, וזה שוב נוף גגות, לפעמים בין הבתים הלבנים, האפרפרים, פתאום מישהו תולה לא רחוק מאיתנו סדין לייבוש, אדום או צהוב, אז פתאום זורק איזה כתם של אור בין הבניינים, נהדר. אבל אחד הדברים הכי מעניינים בעיניי זה פנים, וזה גם אולי הכי קשה. ואני רחוק מלהתיימר שאני יודע לרשום פנים. אפרת זוגתי ואני היינו בפורטו, זה במקרה פורטרטים בפורטו, בפורטוגל, ושם הסתובבנו בשוק הפשפישים, יש שם שוק פשפישים ענק, אינסופי. והיו שם טיפוסים, פשוט כל אחד שעומד ומתבונן, לפעמים מגניב איזה צילום, ככה לא נעים מהצד. כל מיני טיפוסים מאוד כאלה, נראו לי קשי יום כאלה, אנשים עם סיפור. כלומר, אני לא יודע את הסיפור, אבל קלטתי המון פנים ושחזרתי אותם אחר כך. התחלתי לראות את הטופוגרפיה של הפנים. כמו רנדי, דיברת על ירושלים, וגם בפנים האנושיות יש טופוגרפיה, יש הרים וגבעות ושקעים, ולפעמים קו אחד לא נכון דרך אגב, הלך עליך. זאת אומרת, ואין דרך חזרה. אמנם גוטמן, אנחנו יודעים ברישומים שלו, תיקן בטיפקס, כזה מה שאז היה טיפקס על המסך. כן? אבל באמת ברישום, לפעמים איזה קו אחד דפקת את הרישום, אז צריך לדעת איפה לעצור, זה נכון. בבית ספר לציור תמיד אומרים, תעצור, אתה מתחיל לקלקל. אז הנה בן אדם מבוגר כזה, שהתחלתי להבין את המבנה, אולי, את המבנה של הפנים שלו כמשטחים כאלה ואחרים, וככה פיתחתי את זה בעוד כמה רישומים. זה התבטא גם בכמה ציורים כאלה ואחרים. תודה רבה.